רגע שנולד לך ילד, אתה מתחיל לחשוב על לחיות נכון. נכון, אבא? נסיכה כזאת משנה לך את כל ההסתכלות על החיים. נכון, אבא? אבא יצטרך לעבוד קשה עכשיו, נכון? רק שיהיה לך גם זמן לראות אותה. כשאתה נולדת, אני הפסקתי לעשן. נכון, אבא? נכון. כשאתה נולדת, אני התחלתי דיאטה. גם אתה צריך דיאטה. אני? אתה צריך להתחיל לחיות נכון. גם בנוגע לכסף. מה באמת קורה עם הכסף? כסף מנוהל פיקס, במחשב. ומתי אתה מתעסק בענייני כסף? מאז שהנסיכה הזאת הגיעה. לא. מאז שזה נעשה ממש קל. חדש ובלעדים מבנק הפועלים, כלי לניהול תקציב שעוזר לכם לחיות נכון פיננסית ולנהל את הכסף שלכם טוב יותר. להיות ראשון זה מחייב. בנק הפועלים.